תודה למי שהביא לנו את המשחקים, אנחנו מאוד אוהבים אותם, שיהיה לכם כיף. תודה רבה רבה מקרב הלב לכל מי שחשב עלינו בשעות הקשות האלה של כל עם ישראל. אנחנו מאוד מעריכים את התרומה הזאת. הימים לא פשוטים, אנחנו מפונים מהבית חודש וחצי, אבא במילואים, והדברים הקטנים האלה שהם הכי גדולים בעולם עושים לנו ממש ממש טוב על הלב, לנו וכמובן לילדים. תודה רבה רבה לכם, ורק שיהיה לנו טוב ושמחות, אמן.